בעת ביזיון, במתח של גידופים, צריך לזכור שהקדוש ברוך הוא עכשיו עושה לך ייסורי לוקסוס. זה חסד שהקדוש ברוך הוא ממיר לך את המחלות הקשות בביזיונות. אז אתה צריך לרקוד משמחה ולא לענות, ולא משנה מי ים בזה. מחלות אפשר למות מהן, אפשר לסחוב אותם שנים, בתי חולים, צרות. ביזיונות זה חולף מהר יחסית. אם אתה רואה עכשיו בשעת הביזיון ציור כזה, כמה אתה מתנקה וכמה אתה מרוויח וכמה הוא מפסיד, אתה לא רק תשתוק, אתה גם תחייך מאושר. אם אתה מבין שזה כך, זה מה שאתה צריך. אין פייס יותר טוב מזה, אין לוטו כזה. עכשיו שתבינו, אף אחד לא יבזה אתכם בלי הסכמה משמיים. אין דבר כזה סתם אחד יתנפל עליך וזה. זה כן, מבחינתך זה סתם. צריך להיות מוכנים לספוג ביזיונות. אין מה לעשות. כל החיים מלאים ביזיונות. איזה טובה זאת. אין טובה יותר טובה מזאת. אין. זה נקרא ייסורים של לוקסוס, ביזיונות, במקום מחלות וצרות ותאונות דרכים ושיתוקים ופגיעות, ביזיונות. עכשיו מישהו בייש אותך לעיני כולם ואתה נהיה אדום, זה כמו שריפה. עכשיו כל הלב שלך חם מה שהוא עשה לך. אם עכשיו תחשוב שאתה מקדש שם שמיים בשריפה הזאת ששרפו אותך בביזיון, על קידוש השם, בשביל שלא היה ביזיון למלך, שאתה הבן שלו עומד בניסיון ואתה שובר את הטבע, אתה גורם לקדוש ברוך הוא נחת רוח, וכאילו אתה הוקרבת על מזבח, אתה כמו קורבן עולה ריח ניחוח לשם. והכוח שלך, אם תברך מישהו, מה שתברך יתקיים. נמחקים לו עוונות. תמיד השם נמצא, תמיד הוא שומע אותך, תמיד הוא רואה אותך. הוא גם רואה מה עשו לך, הוא גם שלח אותם. הכל ידוע. מה שאתה צריך זה להבין למה זה נעשה ולחזור אליו, להתקרב אליו, לרוץ אליו.